הרבה שואלים את השאלה, איך אנחנו זוכים להתעלות ברוחניות? איך אנחנו זוכים שהמחשבה שלנו תהיה מכוונת באמת לאמת, ושיקבלו גם את הדברים שלנו? אומר רבנו דבר נפלא מאוד. הוא אומר, אחת התאוות החזקות ביותר שיש לאדם, תאוות המחלוקת. יש תאווה שנקרא תאוות המחלוקת, כך אומר רבנו. אדם יש לו יצרה גדול מאוד להיכנס למחלוקות. אומר רבנו, וכשאדם מכניע את תאוות המחלוקת, מה זה הכוונה להכניע את תאוות המחלוקת? לא לריב עם השני. גם אם הדרך של השני לא מוצאת חן בעיניי ולא נראית לי, לא להיכנס לטענות, מריבות, דיבורים שאסור לדבר אותם. כאשר אדם מכניע את התאווה הזאת שבתוכנו, תאוות המחלוקת, אומר רבנו, על ידי זה אדם יזכה שהדיבורים והדעת שלו תהיה דעת נכונה ודיבורים נכונים, ויקבלו בעולם את דבריו. ולא רק זה, אומר רבנו, וגם אחרי הסתלקותו וגם אחרי פטירתו עדיין ימשיכו לדבר ממנו, מהתורה שלו, מהדעת שלו, מהעצות שלו. וכל זה איך זוכה האדם? על ידי שאדם זוכה לא להיכנס למחלוקות. אנחנו לא צריכים לריב עם אף אחד. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.